שלום, שמי נעמי פרלוב, אני מנהלת אומנותית של מרכז סוזן דלל, אז אני רוצה להציג קודם כל את איגור מנשיקוב, הקוריאוגרף, היי, ואת חלת, אשתו הרקדנית שלו, היי, והי מיכל, מיכל נתן, שלום. היי, שלום. אז בואו נתחיל לצפות בקטע שמיכל נתן רוקדת קטע מהמם, בואו נתחיל לרקוד, בואו נתחיל לצפות בו, בבקשה. עושה צביטה. לגמרי. מה אתם רוצים לשאול את מיכל? האמת ששאלה שלנו כזאת, שלפי מה שאנחנו יודעים עלייך, את עברת הרבה דברים בחיים, ורקדת בכל מיני סגנונות במחול. איך זה השפיע עלייך, ואיך זה, איך משתף את זה בהופעות שלך? אוקיי, אז נכון, באמת, אני התחלתי הרבה שנים בבלט קלאסי ומחול מודרני, ואחר כך חיפושים אחר כל מיני דרכים אחרות, דרך בוטו וכל מיני מסלולים, עד שנפגשתי עם הפלמנקו. בשנים הראשונות עם הפלמנקו, אני כאילו קצת מחקתי את כל העבר שלי, כדי למצוא את האותנטיות שלי בתוך הסגנון. גם חייתי בספרד, הופעתי שם, ובמהלך השנים, אני מניחה שהכל חזר בחזרה, ובעצם זה ייצב את התנועה שלי, או את הסגנון התנועתי שלי, או את הסגנון הבעתי שלי בתנועה, לסגנון שהוא באמת אולי יותר רחב. זאת אומרת שמצד אחד, יש בי כל הזמן, גם לאורך כל הדרך וגם היום, יש לי את כל את הדרייב או את הסקרנות, להמשיך ולהתעמק בתוך הפלמנקו, להמשיך ולראות את הקסם שיש בעולם הזה, להתמקצע בו עוד ועוד, וכמובן אני גם דורשת את זה מהרקדנים שלי, אבל מצד שני, לתת באמת לתנועה שלי לבוא לידי ביטוי. וזה אולי באמת החתימה התנועתית שלי, שבאמת התנועה שלי אולי קצת יותר רחבה מאשר רקדן פלמנקו מן המניין. במופע הספציפי הזה של לונה מדיה, באמת המהות שלו עוסקת בכל הסוגיות האלה, באמת בגבולות או בסטיגמות שיש לעולם של המחול הספרדי של הפלמנקו, לאנשים, לנו, ובאמת לקחת כל פעם איזשהו עניין כזה ולתת לו את המקום. כולנו מחכים לראות את המופע במרכז, ממש תודה, ותודה לאיגור מנשיקוב ולתחלת, תודה רבה על התמיכה, ומקווה להתראות במרכז, מאוד מסוקרנת, ממש תודה.